תודה שהצטרפתם אליי לחדשות הלילה, מיד נהיה עם כל ענייני היום, אבל לפני הכל זה. בשמאל מאוד כועסים על ההשוואה בין פריצת מפגיני בלפור את המחסום המשטרתי לעבר בית ראש הממשלה לפריצת המפגינים בגבעת הקפיטול. יותר מזה, יאיר גולן אמר לדוגמה שבישראל מגיני הדמוקרטיה הם בחוץ, ומנהיג הספסוף האלים יושב ומסית בתוך הבית בבלפור, או בקיצור, כרגיל, הימין הוא תמיד אספסוף מוסת, ומגיני הדמוקרטיה הם אנשי השמאל. כמובן שאלה גם הדברים שנאמרים באופני הטלוויזיה השונים, ובכן, חברים, את חטאיכם אני מזכירה לכם היום. חיים שדמי, רוצה להסביר את זה? כל מישהו בין 65 ומעלה. אנחנו זקוקים לכם בקו הראשון, שאנחנו נצטרך לפרוץ את המחסומים ואת כוחות השיתוף. אתם עשיתם הרבה כבר בחיים, והגיע הזמן שאתם תהיו בקו הראשון ותיתנו מעצמכם למען המאבק. ברגע שהם יפגעו בכם, אנחנו אז יכולים לפרוץ ולעקוף את כוחות השיטור. אנחנו מבקשים לכל בני ה-65 ומעלה להתנדב ולקחת חלק בקו הראשון. אולי תגידו זה סתם מפגין, הוא לא מייצג. ובכן, מה דעתכם על הדבר הבא? ראש ממשלה לשעבר קורא לא לקבל את הבחירה הדמוקרטית של העם, ומה שהוא קורא להילחם בגופנו נגד הצבעת העם. אתם לא מאמינים לי? בואו תראו. כתוצאה מניצחון של נתניהו עם 61, ואז אני אומר, אנחנו נצטרך לעמוד ברחוב מיליון אנשים, מיליון אזרחים, אני מבטיח לכם להיות בתוכם, ופשוט נבלום בגופנו את ההרס של הדמוקרטיה. אני לא יודעת איך קורה שקציני צה"ל בכירים כמו אהוד ברק ויאיר גולן יוצאים כל כך מבולבלים ולא יודעים ליטרלי מימינם ומשמאלם. שווה לבדוק את זה פעם, אבל בואו רק נקווה שאם וכאשר הם יפסידו שוב בבחירות, המילים שלהם לא יהפכו למציאות, כי זה כבר עלול להיות מסוכן. מסוכן מאוד. ועכשיו נשאר חדשות היום. ישראל ממשיכה להתחסן לאחר חתימת ההסכם עם פייזר להקדמת המשלוחים. הגיע מבלגיה מטוס ובו החיסונים. הם יופצו מחר לבתי החולים ולקופות. ראש הממשלה נתניהו ושר הבריאות אדלשטיין קיבלו את המטוס. נתניהו הבטיח שההסכם יאפשר לחסן את כל אזרחי ישראל מגיל 16 ומעלה עד סוף חודש מרץ. עד כה קיבלו את האמנה הראשונה של חיסוני פייזר יותר מ1,700,000 ישראלים לפי משרד הבריאות. יותר מ-72% מבני ה-60 ומעלה כבר קיבלו את הזריקה הראשונה. היום התחילו לתת גם זריקה שנייה לישראלים שקיבלו את האמנה הראשונה, והמבצע לחיסון עובדי ההוראה צפוי להיפתח ביום רביעי הקרוב, ולשם כך יוקצו לקופות החולים 220,000 מנות חיסון. האם אתם בהכרת הטוב, או שאתם חמוצים על המידע הרפואי שפייזר מקבלים בתמורה? תנו לי לנחש, זה קשור בעמדתכם הפוליטית. ועכשיו למחלה חשוכת המרפא של הפוליטיקה הישראלית, הפלגנות. לא פחות מ-10 מפלגות מתחרות על ליבם של מצביע השמאל מרכז. היום בוגי יעלון הציג את רשימת תלם שלו, אחרי שהתפצל מיש עתיד. בין החברים במפלגה הוא השר יזהר שי שהתפטר מהכנסת ומהממשלה. באימור שנראה די מסוכן היום, עוד מועמד ברשימת יעלון, עורך הדין איימן אבוריה, שנעצר לפני כשנתיים בחשד לשוחד והתיק בעניינו טרם נסגר. בסופו של דבר הוא הסיר את מעמדותו, אבל בכל מקרה בואו נגיד את האמת. יעלון הציג 8 מועמדים, הסיכוי של כולם להיות בכנסת הוא, איך נאמר, קלוש. המחאות על מותו של אהוביה סנדק, זיכרונו לברכה, נמשכות גם השבוע במספר יעדים. בצהל הודיעו היום שמפקד סיירת גולני, סגן אלוף איוב כיוף, הותקף אמש על ידי מתיישב במהלך ההפגנה סמוך ליישוב קדומים. הרמטכ"ל אביב כוכבי גינה בחריפות את האירוע ואמר שהפגיעה בלוחמי צהל התנהגות פסולה וצריך למצות את הדין עם המעורבים. הערב, בריאיון לסיפור המרכזי, החשוד בתקיפת הקצין, עורך הדין יהודה שמעון מחוות גלעד, טען שמדובר בעלילה. אני קודם כל לא באתי לפה כדי לתקוף אותו עוד פעם.
אני באתי לפה קודם כל כדי להעביר מסר של פיוס. אבל אתה אומר לא תקפת אותו בשום לא צורה. לא תקפתי אותו, להפך, אני זה שהותקפתי, אני טענתי את זה גם לשוטר שהיה במקום. מוכן לעבור פוליגרף על זה? מוכן לעבור גם פוליגרף על זה. נמשיך לעקוב, אנחנו כמובן ממשיכים להמתין לחקירה בלתי תלויה של האירוע החמור שנגמר בתוצאות קשות וכואבות כל כך. בתי, לסיום, קצת חדשות טובות, אנחנו שומעים הרבה על הנזקים הפיזיים והנפשיים של משבר הקורונה, ההשפעה של הבידוד, הסגרים והפגיעה הכלכלית על בתים רבים בישראל, ולמרות זאת, דוח מפתיע ומשמח שמפרסמת היום הנהלת בתי הדין הרבניים, מספק נקודת אור. לפי הנתונים נרשמה בשנת 2020 ירידה של 3% בשיעור המתגרשים ביחס לשנה שקדמה לה. כן, שמעתם נכון. אם מתרגמים את זה למספרים, מדובר בכ-400 זוגות פחות שהתגרשו משנת 2019. במקביל, גם חלה ירידה של 7% בפתיחת תיקי הגירושין ב-2020 בשנה, בהשוואה לשנה שקדמה לה. אתם רואים? כל מה שאתם צריכים זה פשוט להיות קצת יותר בבית, מה כבר ביקשנו? להסתכל אחד על השנייה, והכל טוב. עד כאן החדשות שלנו להיום, ועכשיו מצטרף אלינו הלל ביטון רוזן, כתבנו הפוליטי, שלום לך, ערב טוב. בסדר, מה שלומך? מצוין, בוא נדבר על היום של בוגי יעלון. כן, היום, אני לא בטוח שהוא מוצלח. עוד יום שהוא לא משהו. הסתיים בפרסה פוליטית יחסית משמעותית, כאשר בוגי יעלון מצרף את עורך הדין אבוריה, ניסה באמת להביא נציג למגזר הערבי, שזה הפך פשוט להיות איזשהו סוג של טרנד עכשיו, שמחזרים אחרי אותו מגזר, שלפחות על פי הסקרים מ-15 יורד ל-10 מנדטים, אז למעשה כולם חושבים, גם מפלגות ציוניות, רמטכ"לים לשעבר, גם מפלגות ימין לכאורה, אפילו ראש הממשלה, שניתן איכשהו להשיג את המנדטים. מסתבר שאותו אבוריה היה חשוד ועדיין עתיק בעניינו פתוח בעבירה של שוחד. לאחר זמן קצר, בוגי יעלון ביחד עם אותו אבוריה נאלצים להודיע שהוא בעצם הוסר מרשימת תלם לכנסת, לבחירות לכנסת ה-24. אז זה התחיל ככה מבחינת בוגי יעלון. זה התחיל קצת ברגע שמאל. בוא נדבר רגע על יזהר שי, שר בישראל. למה לא ללכת להרפתקה כל כך נראית לי לא כן. מתבונה פוליטית? אז למעשה ממה שאני מבין, השר יזהר שי הוא פרסונה נון גרנטה לפחות בכל מה שקשור ליש עתיד. הוא ניסה לעשות את מהלך מרב כהן, והובהר לו שזה לא יקרה. בעיקר גם בגלל הביקורת שהם ספגו כלפי הצירוף של מרב כהן. לגבי הליכה עם חולדאי, התאום האידיאולוגיה ביניהם פעורה. בעצם יזהר שי הוא הרבה יותר מרכז ימין, וחולדאי עם ניסן קורן מפלגת שמאל החלוטין. אז בעצם הרע במיעוטו מבחינתו היה ללכת עם בוגי יעלון, שהוא בקונסטלציה כזו או אחרת עדיין מאמין שהוא יכול כן להיכנס לכנסת. עכשיו, כל אותן מפלגות שנמצאות בשמאל מרכז, הרי אף אחד לא חושב שהם ימשיכו לרוץ בכל כך הרבה ראשים, יהיו להם באמת מספיק קולות. כולם בונים על איזשהו איחוד, ואז לכאורה כל אחד יביא את הנדוניה שלו, והם יתגבשו לאיזושהי רשימה. מה מרוויחים כל אותם מועמדים, למשל, שבוגי היום מציע? הרי יותר משניים זה יהיה ממש חלום להכניס מבחינתו. כן, אז באמת יש כאן איזושהי הבנה, כמו שאת אומרת, שככל הנראה, אותם מפלגות יצטרכו להתלקל. למשל, מפלגה של זליכה, מפלגה של שלח, מפלגה של בוגי יעלון, כל מיני מפלגות שדי ברור מאליו שהם לא ייכנסו עצמאית ולא ישיגו את ה4 מנדטים המיוחלים לכנסת. עכשיו, אם נניח אנחנו מחברים בין המפלגות הללו, זה אומר שהופכת להיות איזושהי רשימת ריץ'ראץ'. אז אם בוגי יעלון למשל יהיה מקום רביעי ברשימה כזאת, אז הבא אחריו, מקום שני שלמשל, כנראה זה יזהר שי, הוא גם יכול למצוא עצמו מקום תשיעי ברשימה כזו או אחרת, ואז באמת יהיו הרבה מאוד בעיות. לאותם אנשים שמבקשים להיכנס לכנסת. פשוט זה לא יהיה, שנו עד הרביעי בפברואר בכדי לראות איך הרשימות לכנסת נסגרות. הפעם יש חשש משמעותי לזליגת קולות מהשמאל, שפשוט לא יעברו את אחוז החסימה. מעניין מאוד. אותו דבר, פחות או יותר, עם פחות ראשי חץ, קורה בימין. אגב, צריך להגיד, גם בשמאל וגם בימין, מפלגות כשעומדים בראשם גברים,
ואולי חסרות קצת דמויות נשיות שהיו יכולות לשנות את התמונה, אבל גם בימין אנחנו רואים את ימינה, סמוטריץ', הבית היהודי, איתמר בן גביר, מפלגת נועם, אני לא יודעת האם ואיך רצה, לאן זה מתכנס? כן, אז קודם כל הערת כוכבית, מעבר לכך שכרגע כל יושבי ראש המפלגות במדינת ישראל הם גברים, מלבד אריה דרעי, גם כולם אשכנזים, שזה משהו גם צריך להגיד אותו, היעדר ייצוג גם לאוכלוסייה המזרחית לצערנו, אבל אם אנחנו מדברים עכשיו על הציונות הדתית בלבד, לפי מה שזה נראה לפחות מאז הסוף שבוע האחרון, סמוטריץ' ובנט כרגע לא ממש מצליחים לפצות על התהום ביניהם. זה מאוד מזכיר את מה שהיה בין בוגי לבין לפיד, שבהתחלה היה נראה שהנה הם מוצאים את הדבק, הנה הם מוצאים את החיבור, ובסופו של דבר, ככל שהזמן עבר, הקרע רק המשיך. להבנתנו, כרגע מה שבנט מציע לסמוטריץ' זה את המקום השלישי, השישי והעשירי, שלמעשה סמוטריץ' מבין שכנראה המקום העשירי הוא פחות ריאלי, והוא לא מוכן לשמוע על כך, והוא רוצה לפחות שלושה שריונים בשמינייה הראשונה, לאחר שהוא דרש ארבעה, אבל כפי שזה באמת הולך מיום מיום לראות, העניין הוא בסופו של דבר, זה מה יקרה ב-20 לחודש בבחירות בבית היהודי. בדיוק. ככל הנראה ניר אורבך הולך לזכות, ואם הוא הולך לזכות, הוא ירוץ ביחד עם בנט, אם תרצי יד ביד, אל הבחירות או אל השקיעה, הם מאוד אוהבים ומעריכים האחד את השני. אבל נגיד רק מי עומדת מול ניר אורבך. חגית משה. חגית משה, סגנית ראש העיר בירושלים. היום ניר אורבך. דיברנו על נשים, אז אולי אופציה מסוימת. לפי מה שאני מבין, מסתמן איזשהו, אני לא יודע אם דיל, אבל מנסים ליצור איזשהו מצב שחגית משה תהיה מקום שני של ניר אורבך, וככה הנושא הזה יסתגר. בכל אופן, להבנתי, ניר אורבך הוא הפייבורית בפער יחסית ניכר לזכות שם בראשות המפלגה, אז זה כנראה מה שאנחנו נראה, אבל כמו שאמרת, עוצמה, נועם ובטח האיחוד הלאומי שהופך להיות הציונות הדתית, יש סיכוי סביר שהם יתמודדו ברשימה אחת, ובואו נזכיר שבמועד א' בבחירות, האנשים הללו, האחרונים, הם אלה שנכנסו לכנסת, והימין החדש של בנט ושקד לא. נכון, והחיבור לא באמת עשה טוב, את זה אני זוכרת, צריך לעשות גילוי נאות מהבחירות האחרונות, 6 מנדטים בלבד, והניסיון להיות גם קורץ לשמאל מרכז, וגם להיות, להישען על הבייס של הציונות הדתית, לא צלח, מאוד מעניין לראות מה יהיה בסופו של דבר, כמו שאנחנו יודעים, זה תמיד נקבע בדקה ה-91 בערך. ללא ספק. הלל ביטון רוזן, תודה רבה, ושיהיה לילה טוב. לילה אנחנו טוב. להפסקת פרסומות קצרה ומיד חוזרים. שבנו, ואנחנו אומרים עכשיו לילה טוב לשניים. אילון זרמון, יושב ראש זרמון גרופ, לילה טוב לך. לילה טוב, שרה. ולילה טוב ליהושע מור יוסף, היועץ האסטרטגי. לילה טוב, לילה טוב. אנחנו פותחים ממה שקורה בארצות הברית. מנהיגי המפלגה הדמוקרטית פתחו במהלך להדחתו של טראמפ, וזה בניסיון למנוע ממנו לנסות להיבחר גם ב-2024. יש כבר רפובליקנים שככל הנראה יתמכו במהלך. יהושע, נתחיל איתך. איך אתה רואה את המהלך הזה? אוברקילינג הייתי אומר, אני לא חושב שטראמפ נמצא למצב שהוא יכול לחזור ב-2024, למרות שהנבואה ניתנה כידוע שניתנה, ובעוד 4 שנים זה הרבה מאוד זמן, עדיין נסיבות סיום כהונתו הן עגומות ביותר ולא מהוות מקפצה, שמנה יוכל לדלג אל הבית הלבן בחזרה, והמהלך הזה שהדמוקרטים דווקא עלו לבצר מאחוריו את הרפובליקנים, גם את אלו שלא אוהבים את טראמפ, משום שמדובר במהלך דורסני, כוחני מאוד, לא נדרש. ממילא טראמפ סיים את כהונתו, אין שום תבונה ותועלת לא ציבורית ולא פוליטית במהלך הזה. כן, אילון, מה אתה חושב? בסופו של דבר זה היה פאוול, מה שנקרא, העובדה שזה נגמר בכזו אלימות, אבל לא בטוח שטראמפ הוא זה שאחראי לזה באופן ישיר. תראי, הזיכרון הוא מאוד קצר, בטח בעולמות פוליטיים, כך שאני לא בהכרח חושב שיש באמת אי-תכנות
לבחירתו מחדש בעוד 4 שנים. אני לא יודע אם הוא ירצה בכלל להיכנס לתוך הקלחת הזאת פעם נוספת. נדמה לי שזה רק מה שמחזיק אותו בחיים. אם את מכירה אותו, אם את מכירה אותו כל כך מקרוב, לא, אבל אתה רואה בן אדם שבאמת חי את המטרות שהוא מציב לעצמו ולא רואה בעיניים. כן, אני חושב שהוא בהחלט הביא סגנון חדש לגמרי, סגנון שלא היה מקובל על אף אחד. על אף אחד, כשאני אומר אף אחד, אני מתכוון לא רק לפוליטיקאים, אלא אני מתכוון גם לאמצעי התקשורת, בעיקר לאמצעי התקשורת הלכאורה חופשיים, הרשתות החברתיות הענקיות, שכולם בלי יוצא מן הכלל לא הצליחו לעמוד מול הפרץ ההתנהגות, הייתי אומר, יוצא הדופן שלו. מה שעושים הדמוקרטים עכשיו, סך הכל מייצרים מצב שהפרידה שלו מהעולם הפוליטי תשחק לטובת הרפובליקאים. ההתנגדות הכל כך המסיבית שלהם, לרבות העניין שהם מנסים להדיח אותו עכשיו, משחקת בדיוק לאותם אנשים שרוצים להתאחד מסביב למפלגה הרפובליקאית, ובנוסף לכך תוסיפי את כל הרשתות החברתיות שמיישרות קו עם הדמוקרטים. כן. כך שאת רואה באמת איזשהו מכניסים שמרים שדווקא לתסיסה הזאת. כן, דווקא המקרה הזה מייצר מצב שהרפובליקאים מתאחדים מחדש ולא מתפוררים. כן, יהושע, אנחנו נדבר בהמשך התוכנית לגבי הרשתות החברתיות שאילון הזכיר עכשיו, אבל אולי כן במילה שווה שתגיד מה אתה חושב על העובדה שפייסבוק וטוויטר פשוט סוגרים לנשיא ארצות הברית את החשבון, נגיד למשל כשנשיא איראן יכול לכתוב מה שהוא רוצה. משתלט במחשבות, אנחנו מכירים אותה כאן בארץ בגרסה הרבה יותר מתוחכמת ומעודנת, אבל זו אותה משטרה עם אותם כללי עבודה, שמי שלא חושב כמוני, או שמי שלא חושב כמו שאני חושב שצריך לחשוב, אז הוא לא ישחק במגרש. אנחנו רואים את זה, נוח לי יותר לדבר על הארץ, כי גם אני יותר בקיא במה שקורה בארץ, אבל אין ספק שהמיינסטרים התקשורתי בישראל, ניקח היום דוגמה לא פוליטית כל כך, ניקח את סיפור החלטת בגץ על החמץ, למשל. אי אפשר היום לזהות בשידורים, באולפנים למיניהם, כל שאומר, רגע, ישראל הגדירה את עצמה כמדינה יהודית ודמוקרטית, ויכול להיות שההחלטה של בגץ פה פוגעת בכנף שנקראת יהודית. בסדר, אבל יהודית, אתה כבר הולך כאן לעמדות שזה עוד לגיטימי, פה יש פשוט סתימת פיות. אולי, אתה יודע מה, אם הייתי רוצה לקחת דוגמה למה שקורה בתקשורת הישראלית ולאיפה ואיפה, זה אולי את בדיקת העובדות שבערוץ 13 ו-12 נדמה לי גם החליטו לעשות לנתניהו בלבד, כמובן שלא עושים את זה לפוליטיקאים אחרים. נכון, זו דוגמה נוספת. הסגירה של הרשתות החברתיות היא סוג של חנק שהחברה לא תקבל אותו. כן. והיא תייצר את האלטרנטיבות. אנחנו יודעים שבסוף כיתור, אם אתה לא משחרר אותו בדרך, אם אתה לא מאפשר לו נתיבי שחרור ופריקה לגיטימיים, אז הוא יתפרק במקומות כן, מאוד מאוד מסוכנים כן. ולא טובים. מעניין שדווקא מי שאמורים להיות אחראים על פלורליזם ועל חופש הביטוי ועל חופש הדיבור, הם אלה שעכשיו מחליטים למי יוכל לדבר ומי לא, מה האמת ומה שקר. אפשר עוד להאריך בזה הרבה, אבל אני רוצה לעבור לנושא השני שלנו, וזה החיסונים. על פי מה שההסכם שנתניהו חתם עם פייזר, ישראל מעבירה לפייזר מידע על המתחסנים ועל תופעות הלוואי, זה לא עם פרטים מזהים של המחוסנים כמובן. בתמורה לכך אנחנו קיבלנו עשרות של מנות חיסון, עשרות מיליונים של מנות חיסון נוספות. שווה את המחיר, אילון? זה מצחיק אותי בכלל שמדברים על זה, זה בכלל מגוחך שמעלים את זה כאיזושהי בעיה. הנתונים האלה הם לא נתונים כל כך סודיים, הם נתונים שבדרך כלל ידועים אפילו לציבור עצמו, כך שזה לא מדובר באיזשהו מידע סודי, יוצא מן הכלל, ועכשיו לא יגידו, הנה אילון זרמון קיבל את החיסון, ולכן ויצא לו חצ'קון. או יצא לו חצ'קון, או הלוואי והצומח לו חזרה השיער. לא, זה לא עובד שם.
זה סך הכל נטיות סטטיסטיות, תוצאות סטטיסטיות של הרבה מאוד נתונים שהם נתונים די גלויים. אני חושב שהמחיר שאנחנו משלמים למען העובדה שאנחנו נקבל את החיסונים ונתחסן מהר, הוא מחיר מזערי, ואני כאיש עסקים הייתי מוכן בשמחה רבה לקפוץ לתוך עסקה כזאת ולקחת אותה בשתי ידיים. אז יהושע... אני בכל מקרה... כן. כן, בבקשה. לא, אני רוצה לשאול את יהושע, אז למה ראינו כל כך הרבה חמוצים שאמרו שזה לא בסדר, ואנחנו לא יודעים מה אנחנו נותנים, וסוחרים בנו, ועוד ועוד? חשבתי שאולי כאן... דפקו אותי, ולא ידעתי על זה שאנחנו מקבלים חיסון. יש בארץ קאט, שמתוסכלת מזה ש... ישראל מצליחה במשהו, כי בראש ממשלת ישראל עומד בנימין נתניהו, וכל דבר שיכול להזקק לזכותו, אוי ואבוי, זה דבר נורא ואיום. ולכן צריך לחבל ולפגוע ולהשמיץ ולפצוע ולקרטע את כל ההצלחות המסתמנות, גם הן טובות לישראל. אגב, אני לפני השידור הזה ככה סרקתי קצת בטוויטר, ופגשתי ציוצים של פרופסור בשם יניב ארליך, לא בדקתי, אני מניח שזה לא מתחזה, והוא דווקא הסביר שם מאוד מאוד את הלוגיקה, ואת ההיגיון ואת הצורך שבשיתוף המידע, הוא אמר שהפיתוח של מודרנה ושל פייזר מתבסס בראש ובראשונה על הריצוף של הנגיף הזה שנעשה עוד בסין. Mm-hmm. כלומר, שיתוף הכוחות בעולם בנושא שיתוף המידע. שיתוף המידע, נכון. הוא רק מצעיד, הוא זה שהביא את האפשרות להגיע לחיסון תוך פחות משנה, לעומת עשור שזה היה לוקח לפני כן, לכן אין שום סיבה, הוא אומר גם, גם ראיתי היום שישראל תחלוק את המידע גם עם ארגון המדע, ארגון הבריאות העולמי. נכון. שגם זה דבר מבורך. אנחנו צריכים לתרום לאנושות מה שאנחנו יכולים לתרום במדע ובמידע. כל זמן ששומרים פה על האנונימיות, לא פוגעים בצנת הפרט, וזה מה שהולך להיות. כי אין שום סיבה שידעו שיהושע קיבל את החיסון ביום זה וזה, ויש לו קרחת. זה לא יתרום כנראה שום דבר לאף אחד, וגם אני מצטרף לו בקשה של אילון, שאם כבר יש תופעת לוואי וזה הצמחת שיער, אז אנחנו נרשם טוב, תבקשו את זה מפייזר. אתם אגב התחסנתם? כן. כן. שניכם. אני אגב ביום? כן. אני בעזרת השם ביום רביעי הקרוב עומד להתחסן כבר את המנה השנייה. וואו, אתה מקומבן או ש... טוב, לא ניכנס לפרטים. לא, אני לא מקומבן, אני פשוט אחד הלקוחות המשמעותיים שאני מטפל בו, זה רשת נישן, רשת בתי דיור המוגן הגדולה בישראל, וקיבלתי טלפון בצערי היום לפני כשלושה שבועות, אמרו לי, תקשיב, עכשיו באפעל, התחילו את החיסון של הבית הראשון, פרקו שם חבילה של 970 מנות, ומחפשים עכשיו בנרות כל מי שרק אפשר כדי לבוא ולהשלים את ניצול 970 מנות. אם אתה יכול להיכנס לאוטו, להגיע עכשיו, אתה בוא תתחסן. נכנסתי לאוטו, התחסנתי, ועכשיו עוד יהיו לי שאני בת 970. יהושע, אני מתפלט עליך, יש לך את הטלפון שלי, יכולת לספר שיש כזה דבר, אבל אנא. כל כך מיירתי שלא חייקתי לאף אחד. כן, האמת שאפשר היה לארגן את זה קצת יותר מסודר, אבל נעזוב את זה ונקווה שכמה שיותר מהר כולם יגיעו לחיסון. ישראל, כן. כן. בסדר, מדינת הקומבינה, אבל עם היצירתיות הזאת אנחנו מתחסנים נכון. הכי הרבה בעולם. עכשיו, אני לא יודעת אם נתקלתם למשל בסרטון של אורלי וגיא ובהרבה מאוד הכחשות קורונה ברשת, עד כמה לדעתכם צריך לתת במה לקולות האלה שממעיטים בחומרת הנגיף, אילון? זה לוקח אותי חזרה לרשתות החברתיות ולמה שהן עשו. הרשתות החברתיות העולמיות שהן סגרו את נשיא ארצות הברית. עכשיו, אתה יודעת, זה ההוכחה, זאת הייתה ההוכחה הניצחת שמי ששולט היום בעולם זה לא האיש החזק ביותר לכאורה נשיא ארצות הברית, אלא הרשתות החברתיות. עכשיו, הרשתות החברתיות הן רשתות פרטיות שמותר להן לעשות מה שהן רוצות. Mm-hmm. ולא אנחנו הם אלה שיכולים לתת במה או לא לתת במה, אלא באמת מספר מועט מאוד של אנשים שמחליטים אם מותר להעלות תיאוריות קונספירטיביות להעביר או לא. הדעה שלי היא שכל דעה צריכה להישמע, בין אם זו דעה כזו או בין אם זו דעה אחרת. אני הייתי נותן במה לכל דבר, לכל אחד, והייתי מייצר את הוויכוח או מתנגד בתוקף לדברים הזויים, כמו שאנחנו שומעים בסרטים האלה ובתפיסות המעוותות האלה. אבל להשתיק קולות זאת לא הדרך, וזה בטח לא הפתרון. לא מהצד של להשתיק את נשיא ארצות הברית, ולא מהצד של להשתיק את אורלי וגיא. יהושע?
הזנב וקשקש בכלב, אבל גם הזנב יודע שהוא רק זנב, והכלב יודע שהזנב הוא רק זנב. ולכן לא הייתי מתרגש, הייתי נותן לחבר האלה להשמיע את עצמם, אני לא חושב שצריך לפתוח להם כל אולפן וכל במה, לא נלך למקום של השוויוניות, שאם יש מצד אחד את מצדדי החיסון, אז מצד שני נביא את מתנגדי החיסון בגלל הטענות הקונספירטיביות שלהם. כן. אבל מדי פעם כן הייתי משמיע את כולם כדי שיחניקו אותם, ובסוף הם גם ספקינו אתנחתות קומיות בחיים, גם זה נחמד. אני בטוחה שהאתנחתות האלה נמצאות כמעט בכל קבוצת וואטסאפ משפחתי, תמיד יש את מי שחושב שכולם מגזימים וזה לא באמת קיים. אז עניין לענות בו, מה שנקרא, כולנו הפכנו להיות מומחים ל-DNA, RNA וכולי וכולי. וגם לסתירה. וגם לסתירה. טוב, לסיום, אני רוצה לדבר איתכם על דבר שהזכרת כבר קודם, יהושע, וזה ההחלטה של בגץ לאשר הכנסת חמץ בפסח בבתי החולים. זו תחושה שבית המשפט בעצם שבר במו ידיו את הסטטוס קוו. יהושע. בית המשפט אכל חמץ בפסח, זה מה שהוא עשה, בהחלטה שלו. הוא עשה מעשה שלא יעשה, זה מגרש שהוא לא היה צריך להיכנס אליו. יש לו הגדרה שנקראת בלתי שפיט. זה אחד המקרים שהוא היה צריך להשתמש בזה, ולהגיד שזה מקרה שמסור להסדרות החברתיות, לא מכוח חקיקה ולא מכוח פסיקות של בתי דין. מוטב שהחברה תגיע לאיזונים שלה, בשכל ישר אפשר היה להגיע לזה. אני לא בטוח שצריך גם פקודה כתובה בעניין. כל מנהל בית חולים, או אפילו כל שומר היה מספיק להפעיל שיקול דעת. אני לא רואה שום סיבה אגב. אם יש לקוח חולה שאיננו יהודי, שמתארח בבית חולים בפסח, והוא רוצה לאכול את הפיתה שהוא רגיל עם הזאטר, אם הוא יעשה את זה בצינה, בפינה שלו, ולא יפריע לאחרים, אני לא רואה שום סיבה להיכנס לתוך התיק שלו, ולבדוק אם הלחמנייה הם לפני יומיים או לפני שבועיים, אבל ברגע שנכנסים פה למקום של כיפופי ידיים ופוליטיקה וכותרות, אז אני בהחלט בצד שחושב שבגץ, כן. אז לפני שנמשיך, אני רוצה שנשמע את שר הדתות, השר אביטן, שדיבר היום במהדורה המוקדמת, ואז היא לא נשמע אותך. היום נפלה החומה בעם ישראל, שופטי בית המשפט העליון, הפילו את החומה ומנסים לפרום את החוטים האחרונים שעדיין שומרים על הזהות של היהודית של מדינת ישראל והאחדות של העם הזה. מי פיללו מימין, מאבותינו שקמאו והרגו, קמאו ונחשפו לארץ ישראל, לבוא לכאן לציון, לעיר הקודש והמקדש, שיכלו לאכול חמץ בפסח, להכניס חמץ לבית החולים, מקום שאדם רוצה רפואה, מבקש מזור לנפשו, להתרפות, שם יכניסו לו חמץ, האדם ישקול פעמיים. אבל אולי קודם, אולי לפני... כן, אילון, מה אתה חושב? הנושא הזה של הכנסת חמץ באופן מאושר על ידי בית המשפט, הוא בסך הכל חותמת למה שקורה גם ככה. החמץ נכנס לבתי החולים לאורך השנים האחרונות בפסח, ואני לא מוצא שום בעיה עם האישור של בית המשפט להכיר במציאות הזאת. יש הרבה מאוד חולים שאינם יהודים, יש הרבה מאוד אנשים שאינם שומרים כשרות, ויש הרבה מאוד אנשים שרוצים לאכול גם חמץ בפסח. אני לא מוצא עם זה שום בעיה. אני אגיד לך אולי, ותענה לי על זה, בסופו של דבר זה לא כמו, נניח שנחליט עכשיו שלא אוכלים בשבת ארוחה חמה, ואז אנשים כן מביאים ארוחה חמה. יש פה עניין שכאשר מכניסים חמץ לתוך בית החולים, אתה עלול להפוך את בית החולים ללא כשר לפסח, כי מישהו הניח בטעות לחם על מגע של חולה אחר, זה בעצם פוגע לא רק ברגשות, זה ממש יכול לפגוע בכשרות של מוסד ציבורי, גם הבסיסי צהל, גם המשטרה, כולם קשרים לפסח. כן, אני בהחלט מבין את העניין הזה, ולכן השיקול הדעת והאחריות ניתנת בסופו של דבר לאותם אנשים שעובדים בבית החולים, ושעליהם לשמור על האחריות הזאת ולדאוג שכן דברים כאלה לא יקרו, כמו שאת ציין. אבל מבחינה עניינית, קשה מאוד לכפות על כל כך הרבה חולים שאינם יהודים או שאינם שומרים כשרות בפסח, לשמור כשרות בפסח. כפי שאמר שר הדתות, מקום בית החולים הוא מקום שבא לתת מזור. ואם אתה מגיע למקום כזה שבו אין לך את היכולות לקבל את כל מה שאתה צריך בשביל השקט הנפשי שלך, ובעיקר מזון, אתה נמצא בבעיה לא קטנה. ולכן האחריות לשמור על כשרות,
התפשרות המקום מבחינה כזאת שאכן חמץ לא יתערבב בלא חמץ, היא נתונה בידיים של האנשים ולא כן. בידיים של, של, של בית המשפט. כן. בית המשפט רק אומר, המקום הזה חייב להיות כך שהוא יענה על כל הדרישות של כולם, ואני לא מוצא עם זה שום בעיה. כן. טוב, מעניין אם זה לא יהיה מדרון חלקלק שמתחיל פה ונמשך גם במוסדות אחרים ובתחומים אחרים, אבל את זה נשאיר לדיון אחר, לשעת לילה מאוחרת אחרת. תודה רבה, אילון זרמון, יהושע מור יוסף, ושיהיה לכם לילה טוב. לילה טוב. אנחנו לפרסומות, מיד חוזרים. שבנו ואנחנו ממשיכים לעסוק בסגירת החשבונות של הנשיא דונלד טראמפ בפייסבוק וטוויטר, ומצטרף אלינו איתי צמיר, אסטרטג דיגיטל, שלום, לילה טוב. שלום, שרה. אז אולי לפני שנדבר, נראה דיווח של פוקס ניוז בעניין, הנה. Breaking tonight, just in the past minute, Twitter has announced it is cutting off President Trump's ability to post on the social media site permanently, suspending the president's account at Real Donald Trump. Twitter saying, after close review of recent tweets from the president's account and the context around them, we have permanently suspended the account due to the risk of further incitement and violence. אוקיי, איתי, בוא תכניס אותנו למאחורי הקלעים של ההחלטה הזאת. הרי טוויטר ופייסבוק, כל העניין שלהם היה פלורליזם ובעצם במה לכל מי שרוצה להגיד מה שהוא רוצה, לעקוף את הממסד. והנה הם הפכו להיות ממסד. איך זה קרה? תראי, אפשר להסתכל על זה מכל מיני כיוונים, אפילו חלק מהכיוונים דיברנו ממש כאן אצלכם בערוץ, עם ריקלין בין היתר. הרשתות חיכו לטראמפ במידה רבה בפינה, והנה באה הזדמנות שהיא לגמרי הזדמנות פז, להגיש את הנקמה הכי קרה שאפשר, והנה זה, הנה זה קורה, הנה זה מתממש. מה זה כל המלחמה, כל המלחמה שטראמפ ניהל בעצם מול הרשתות, במהלך הקדנציה שלו, הצליחו, חלקן הצליחו ללכת בין הטיפות, פייסבוק למשל אפילו גזרה על זה קופון מאוד יפה בקמפיינים שטראמפ מימן בבחירות דרך פייסבוק, טוויטר חטפה יותר חזק, טוויטר אגב היא זאת שחטפה הכי חזק אפילו מבין הרשתות, אבל בסופו של דבר, זמן הנקמה הגיע, וזאת הייתה הזדמנות הקלאסית, להראות קודם כל את טראמפ, ב' להראות למחליף של טראמפ, ולהראות בכלל השליטים בעולם מי באמת שולט. כן, אבל זה בעצם נעשה בצורה כאילו, אני אקרא לזה, נטולת פניות. הם נתנו את, אם בעיתונות הייתה פעם ועדת האורחים, אלה שמחליטים מה נכון להכניס ומה לא, הם נתנו את האפשרות להחליט האם זה שקר או לא לאיזושהי חברת בת שלהם, או חברה חיצונית להם, נכון? יש, תראי, אם אני עכשיו הייתי מקריא לך את רשימת הרשתות החברתיות שבעצם סגרו לטראמפ את השלטר, אז היה לוקח לנו את כל האייטם וגולש לאייטם הבא. זה היה כמו אפקט דומינו, שפשוט אחת אחרי השנייה הם בעצם סגרו לטראמפ את השלטר, ובהקשר הזה, זאת אומרת, אין פה, לא היה שום מידת רחמים, וגם היה סעיף מאוד ספציפי שרובן נאחזו בו, שזה סעיף שבעצם מדבר על עידוד לאלימות, ותחת הסעיף הזה רוב הרשתות בעצם הרשו לעצמן לעשות את הצעד הזה, וגם בגלל שאחת עשתה, אז אחת אחרת ישרה את הקו, פייסבוק התחילה, טוויטר המשיכה, אחר כך אמזון הגיע, וזה ממש היה איזשהו אפקט דומינו בעניין הזה. וזאת ממש סתימת פיות שעלולה לחזור אליהם כבומרנג, שאנשים יעזבו את הרשתות האלה וירגישו חוסר אמון כלפי הרשתות האלה שעושות כסף גם מפייק ניוז. תראי, יש, א', זה נכון, תראי, יש, מתחילה איזושהי מגמה בעצם של אלטרנטיבות שמנסות לצמוח, שבעצם כביכול אמורות להיות אלטרנטיבות, רשתות חברתיות שלא מצנזרות, אפשר להזכיר את פארלר, שבעצם טראמפ קרא לעוקבים שלו להצטרף לשם. וגם את פארלר גוגל בעצם לא מאפשרת להגיע אליהם. אז זהו, אז מה שקרה, אני אספר לך משהו, בעיניי זה סוג של קוריוז,
כי תראי, בזמן שכל האפקט דומינו הזה קרה וכל הרשתות סגרו לטראמפ את השאטר אחת אחרי השנייה, לאפל לא, אין לה רשת חברתית. יש לה המון המון דברים אחרים, אין לה רשת חברתית, אז המעט שהיא יכלה לעשות זה בעצם למחוק את הגישה, את היכולת להוריד את פארלר מהחנות אפליקציות שלה. כל אחד תרם את שלו, זה פשוט מדהים איך הדבר הזה... האמת שאתה מחוייך ומאוחר בלילה ואנחנו אין לנו כוח להיות נורא נורא כועסים, אבל זה פשוט מטורף. כלומר, זה ממש, מי שאוחזים בדגלי הדמוקרטיה והפלורליזם, מחליטים מי ידבר ומי לא, נשיא איראן כן, נשיא ארצות הברית לא, זה די מדהים. זה די מדהים, כן, אנחנו בלייט נייט, אז אנחנו ככה באמת יותר כליה ומרשים לעצמם. תראי, הדבר, הנקודה הקריטית פה, זה שהמהלך הזה הוכיח מי הגורם החזק ביותר בעולם, וזה הביג טק, זה הביג פייב, זה חמשת החברות טק הגדולות בעולם, והם פשוט הוכיחו הלכה למעשה, שכשהן רוצות, אז הדמוקרטיה תיראה איקס, וכשהן רוצות היא תיראה אחרת. אוקיי, אפשר כמו שאמרת להאריך עוד הרבה ולגלוש לאייטם הבא, אבל אנחנו לא רוצים לעשות את זה, אז אני רוצה שממש במילה תספר לי על מיזם שלך שמסייע לעסקים, נכון? בזמן קורונה. ממש בקצרה. אחרי שדיברנו על חסימות וניתוקים, בוא נדבר על חיבורים. משהו קטן וטוב לעמותות ולעסקים קטנים, זה קורה בט"ו בשבט כבר שנה שלישית ברציפות, יום שלם של נתינה דיגיטלית חינם בהתנדבות שלי ושל שורת מומחי דיגיטל מהמובילים בישראל שאני גייסתי לטובת העניין הזה. עמותות ועסקים קטנים שנפגעו בקורונה יכולים להירשם, פשוט לרשום בגוגל, איתי צמיר, שזה השם שלי, ופרובונו, שזה בהתנדבות בחינם, איתי צמיר פרובונו, ולמצוא את האתר ולהירשם ליום שלם של נתינה דיגיטלית, חינם אין כסף, בניסיון לנסות ולעזור ולעשות קצת טוב לעמותות ולעסקים הקטנים האלה. איתי צמיר, תודה רבה שהיית איתנו ושיהיה לך לילה טוב. לילה טוב. וכרגיל, אנחנו לא מסיימים רק עם פוליטיקה ואקטואליה, רוצים להרים קצת את הראש ולשלוח אתכם לישון עם פסוקו של יום, ומצטרף אלינו אופיר טובול, איש תקשורת, תנועת תור הזהב, לילה טוב לך. לילה טוב, שרה יקרה. איזה פסוק בחרת לנו? הפסוק שבחרתי הוא מתוך פסק הדין של השופט הנדל בנושא החמץ בבתי החולים בפסח. כן. הרפרנס שלו הוא המחלוקת בין בית שמאי לבית הלל, האם טוב לו לאדם שנברא או שלא נברא, והנדל לוקח את זה לשאלה האם העתירה שהוגשה אליו טוב שהוגשה או לא. אז הוא אומר, נוח לה לעתירה הזו שלא הוגשה יותר משהוגשה. במילים האלה הוא פותח את חוות דעתו, ואני חושב שהוא מציע כאן מסר שהוא גם אישי לנו, כבני אדם פרטיים. כן, רגע, בואו נראה את הטקסט שנייה. הנה, נוח לה לעתירה זו שלא הוגשה יותר משהוגשה, וכמו שאתה אומר, זה מבוסס על מה שכתוב בעירובין, נוח לו לאדם שנברא יותר משלא נברא. כן, עכשיו ראינו את זה פשוט. אני חושב שהנדל מלמד אותנו שיעור, בזה שלא על כל דבר צריכה להיות לנו דעה. לא על כל דבר אנחנו צריכים, לא כל דבר שמגיע לפתחנו אומר שאנחנו צריכים לממש אותו. מגיעה אליו עתירה בנושא חמץ בפסח, והוא שלא כמו שופטים אחרים ושלא כמו המדיניות שהכל שפיט, כן? בבגץ אומר, העתירה הזאת הייתה צריכה להתברר בשדה החברתי בין הציבורים, בשדה הפוליטי, ולא כאן בבגץ. ואכן מה שראינו זה שבגץ ומצד שני הרבנות שנקטה גם כן קו קיצוני לצד השני, לא מצליחים להגיע לפתרון של הבעיה, הם הולכים על כל הקופה, בסוף אנחנו נשארים במצב שהציבור לא מעודד להתחשב אחד בשני, במשך הרבה מאוד שנים אנשים למדו לחיות יחד, למדו להתחשב אחד בשני, והנה אומרים להם עכשיו, מותר להכניס חמץ בפסח לבתי החולים. אני חושב שזה פשוט מבאס שהגענו למצב הזה שאנחנו צריכים את בגץ כמו בייביסיטר, ואני חושב שהשופט ניל הנדל מגיע לו כל הכבוד מאוד גדול על זה, על האמירה הזאת, והלוואי, הלוואי שנזכה לעוד מנהיגות כזאת שיודעת גם לקחת צעד אחורה כשצריך. אמן.
כן, אופיר, וזה באמת, אתה בתנועת תור הזהב, מדברים הרבה על מסורתיות, ונדמה לי שזאת גישה שאומרת, זה לא הכל או כלום, חבר'ה, יש איזשהו מנעד מאוד מאוד רחב, שבתוכו טוב לפעול, וכשהמנעד הזה קיים, אז הרבה מכיפופי הידיים היו נחסכים מאיתנו. תודה רבה שסבת את תשומת ליבנו למשפט הזה, וגם הזכרנו ככה את מסכת עירובין, אופיר טובול, לילה טוב שיהיה, תודה. תודה רבה, לילה טוב שרה. ולילה טוב גם לכם, תודה רבה שהייתם איתנו, אנחנו נהיה כאן גם מחר בשעה 11 בלילה, להתראות.